שלום לכם ילדיי, רואי האל, אתם כוח התודעה מחודש, אתם כוח התודעה נעלה, אתם כוחות האור, אתם האלוקים. יש בכם את כוח היצירה הנעלה ביותר. מצוצות של אור אלוקים טהור על פני האדמה. יש בכם את הכוח לשנות ולהשפיע. לכם את הכוח לשנות סדרי בראשית, להביא אור גדול אל פני האדמה. אין זה משנה אם אתם אדם אחד או רבים, כוח האלוקים זורם בכם. שאתם נמצאים בחיבור התודעתי, הכוחות העליונים, אתם מתאחדים עמהם, מצנרים אנרגיה טהורה לתוך עולמכם, ויכולים ליצור שינוי מבורך בתודעה הקולקטיבית האנושית. שם שאתם עובדים בעצמכם, אתם עובדים על הכלל. תרגישו את האנרגיה שעוטפת אתכם, תתחברו אליה, תתאחדו איתה. תראו את עצמכם משקיפים על תודעת העל הקולקטיבי האנושי, כמו מאגר אנרגטי עצום ורב, לבן, בוהק. הורידו צינור ממנו לתוך מימד האדמה, לתוך ההוויה האנושית המתקיימת בעולמכם הרשמי. תחילו להזרים את מאגר האנרגיה האינסופי דרך הצינור, אותו זורם לכדור הארץ. תעטפו אותו בכדור של הפרדה. תזרימו את האנרגיה הלבנה והטהורה לתוך המעטפת של כדור הארץ. שתראו את כל עולמכם מוקף בכדור לבן ומואר. כל הזמן תראו את הצינור שזורם ומוריד אנרגיה מהתודעה הקולקטיבית
התודעה האנושית הארצית. אנחנו מבקשים לשנות את תעודת התדרים ולהטמיע אותה בתוך חוויה אנושית הארצית. תראו את האנרגיה זורמת לתוך העולם. זורמת לתוך תודעה של כל אדם ואדם על פני האדמה ברגע זה. מנקה את התודעות האנושיות. ממיסה ומשחררת כל הישויות החיצוניות ואיך אתם מתארים את העולם מכל הישויות הלא רצויות בעולמכם. מחזירה את התודעה האנושית הנקייה לבני האדם. אל תעלו שאלות ותהיות. תאמינו בכוח שלכם. תזרימו את האנרגיה מתודעת העל הקולקטיבי לתוך הממד הארצי. אנחנו מבקשים אהבה רוחנית לכדור הארץ, לכל בני האדם באשר הם. תתארו את עולמכם עזרו לאנושות להתחבר לאור ולאהבה. שהאור יצא מכאן לכל רחבי היקום. אל תפסיקו. תזרימו כל הזמן את האור לממד הארצי. תחפו, תשחררו, תספגו את האנרגיה. מבקשים אהבה רוחנית לעולם. היו ברוכים.